למה בעצם לתרגל מדיטציה להפחתת כעס, אם הרבה פעמים הוא מגיע בעוצמה ובמהירות שלא ניתן לעשות דבר? לעתים ההסבר הוא פשוט. ככל שנתמיד בתרגול ותשומת הלב שלנו תגדל באותם מצבים של כעס, וננסה לעתים אפילו בדרך טכנית לא להגיב באופן אוטומטי, נחליש את הקשר במוח של אופן הפעולה אוטומטי שמתלווה לכעס. נגיד אם בכל כעס אני מגיב בצעקה, ככל שאני אתמיד ואשים לב לזה, ומדי פעם אפסיק לצעוק, הוריד את הווליום, לאט לאט ייווצר קשר חדש במוח. אז גם נפחית את הפעמים שנגיב כפי שהגבנו בעבר, אבל גם נחליש את עוצמת התגובה.